אז מה קורה חברים? כאן שלו. כן. והיום בערוץ שלי מה שאנחנו נעשה זה ככה. אם ראיתם ערוץ היוטיוב שקוראים לו רלקר, העלה לא מזמן סרטון שבו הוא טוען לבעלות על מילים מסוימות. הוא אומר אם אתה מעז להגיד את המילים האלה על אפך וחמותך אתה תשמע מעורך הדין שלו. לא כדאי, לא מומלץ. אז מה הקטע? קטעתי, אני אהיה כבשה, אני אעתיק ממנו וכבר דומה על כבשה. אז הנה, מילה ראשונה שלנו שאני שם עליה זכויות יוצרים, כבשה. בדרך כלל זה לא סתם מדבר על החיה, אני מדבר על זה שאתה עושה משהו ופתאום אתה יודע, חברך הנאמן, חברך הטוב עושה גם אותו דבר. זה לא כבשה, אני לא ראיתי אותך עושה את זה לפניהם, אתה לך חיה עדר, כל מה שהעדר יעשה אתה תעשה. אתה מבין, אז כאילו כבשה אחי, אין מה לעשות, הולך חיה עדר, עושה מה אחרים עושים, מה לעשות. מילה שנייה, ברודי. ברודי זה כמו ברו, רק שבתוספתי, אני אומר די הרבה, אז אני אשמח לבעלות לזה. אז זה כמובן, נגיד לזה, אני שם טריידמרק כמובן, שלב בעם, כמובן. אוקיי, אז יש פה אסס, אתה יודע, כמו שאתה מרביץ, אתה עושה אסס, כזה אסס. לא יודע למה עושים את זה, אבל לשמוע את הרלקר אומר את זה הרבה, אז גם על זה ניקח זכויות יוצרים, כמובן. שלב בעם, זכויות יוצרים. גוצ'י גנג, זה גם אני אומר, אני בדרך כלל יש שלב בשביל לשאול יו הכל טוב, אז אני אומר what's Gucci gang, כאילו how you doing, what's Gucci gang, גם רלקר משתמש בזה הרבה, אז כמובן גם זה שלב בעם, לוקחים את הזכויות יוצרים ולא נותן לכם להשתמש בסלנג שלי ככה. יש אייט, זה לא לגמרי שלי, אני יודע באמת, משתמשים בזה הרבה, אבל אני באופן אישי משתמש בזה הרבה, אז כמובן לוקח את הזכויות יוצרים כמובן, שלב בעם, ויש גם זה, יש באנס או באנה, בדרך כלל בשביל להגיד שמישהו רע, שמישהו ממש רע במשחק, כמו למשל ב-Overwatch, אז בדרך כלל מה שעושים זה אומרים עליו בוא'נה הוא באנס, זה גם כן לא יודע, בעיקר רלקר אז זה משתמש בזה, אני לא שמעתי על אנשים אחרים שעושים את זה, אז גם את זה אני לוקח סרט יוצרים, שלב עם, ואם אני אשמע מישהו מכם משתמש במילים שלי על אפכם וחמותכם, חבלז, לא כדאי, אתם לא רוצים להתעסק עם העורך דין שיש לו עורך דין חבלז, ייתן לכם את זה, כאילו זה לא כדאי לכם להתעסק, אם תתעסקו אותו, כאילו ייתן לכם זה אחד הפרצוף, ייתן לכם זה אחד הפנים, וזה עוד תראו מאיפה זה, אתם תראו שאין לכם את כל חשבון בנק, ולא יהיה לכם שום שוקל תחת, כאילו אתם תמצאו את עצמכם לרחוב, וגם אפילו הכלב לא יצא לתת לכם כסף, או שהוא יראה כאילו כמה אתם בראוקס בגלל יחף, אפילו הכלב ייתן לכם, כאילו, לא כדאי, זה מה שאני מנסה להגיד. אז זה הסרטון היום, מקווה שנהנתם, ונתראה בסרטון הבא בעוד שנתיים.